אנחנו מתחילים עכשיו תרגיל באיתור וסריקה לאיתור נעדר שהלך לאיבוד בשטח. כרגע אנחנו נשלח את הכלבה באופן חופשי לאתר את הבן אדם. הכלבה בסופו של דבר צריכה להגיע לנעדר ולסמן לנו את הנעדר בנביחה. מייזי, רואה בלגית, בת 6, עושה את זה לא מעט. יאללה, בוא נראה מה יצא מזה. נכון? אישי. בגדול מה שאמור לקרות שהכלבה אמורה להגיע לנעדר ולהתחיל לנבוח, לסמן, להגיד לנו איפה הוא נמצא. צריך לקחת בחשבון בתרגילים כאלה כיווני הרוח. יפה, נצא. היי מייזי! כן. אנחנו מתחילים עכשיו תרגיל באיתור וסריקה לאיתור נעדר שהלך לאיבוד בשטח. כרגע אנחנו נשלח את הכלבה באופן חופשי לאתר את הבן אדם. הכלבה בסופו של דבר צריכה להגיע לנעדר ולסמן לנו את הנעדר בנביחה. מייזי, רואה בלגית, בת 6, עושה את זה לא מעט. יאללה, בוא נראה מה יצא מזה. נכון? אישי. בגדול מה שאמור לקרות שהכלבה אמורה להגיע לנעדר ולהתחיל לנבוח, לסמן, להגיד לנו איפה הוא נמצא. צריך לקחת בחשבון בתרגילים כאלה כיווני הרוח. יפה, נצא. היי מייזי! די. כנס עם המחשבה.